כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. לך לדזרט, תראה שם את כל המתוללים ומתוללות, אתה אומר, כל אלה, עם כל האבונות שהם נמצאים בהם, עם כל התאהבות אהוב ליבי, יש להם חלק לעולם הבא. אבל המשנה ממשיכה, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, מי זה? האומר תורה, אין תורה מן השמיים, האומר ככה, יש כמה שהגמרא אומרת עליהם, אלה שאין להם חלק לעולם הבא, ואחד מהם, מי זה? דואג האדומי. דואג האדומי, הגמרא אומרת עליו, שהוא היה תלמיד חכם עצום. הבן אדם הזה היה בקי בכל התורה, ירובם בנבט. הם היו בקיים בתורה בצורה מפחידה. כל חכמי ישראל היו כעזבי השדה לפניו, רבי אביב, את האדם הזה? שים את הרב עובד על ידו, הוא מגמגם. הוא לא יכול להסתכל עליו אפילו. להגיש לו כוס תה, הוא לא יכול. הרב עובדיה. אתה יודע מה? הרמב״ם לא היה יכול, מרוב החוכמה שלהם, להגיש לו כוס תה. אתה יודע מי זה היה הרמב״ם? לא יכול להגיש לו כוס תה. ועם כל התורה שלו, הייתה בו גאווה. אין לו חלק לעולם הבא, הוא הגיע לכזה מצב שפל. זאת אומרת, אוהב יקיריי, אם אנחנו רוצים קודם כל ליהנות מהחיים האלה, משני העולמות, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, אנחנו נהיה חייבים לדעת קודם כל מה זה ענווה. מה הגנות של הגאווה? מה המעלה של ענווה? כי בלי ענווה אין תורה. כי התורה זכה, נעשית לו סם חיים. לא זכה, נעשית לו סם המוות. וזה מה שקרה לאותם אנשים שלמדו תורה, ולא היה להם רב שיכוון אותם כמו שצריך. היו מתנזים על האחר, היו רואים את החבר שלהם. מאחר לתפילה, הוא לא רציני. עכשיו אני אגיד לכם את האמת. זה נגע שנמצא בכל אחד ואחד אם הוא לא עובד עליו, כי באוטומט שלנו, הראש שלנו חושב בצורה, יש לנו ראש שיפוטי, אנחנו ישר שופטים. אתה ישר מסתכל בן אדם, רואה אותו כמו משבצת, דף חשבון, אחד ואחד שווה שתיים, אם הוא עושה ככה זה, הוא אומר ככה, הוא צדיק, הוא רשע, הוא עושה טוב, הוא לא עושה טוב. אתה ישר שופט אנשים. אומר לך בורא עולם, אם אתה שופט בן אדם, וואו, מפחיד, אתה גאוותם, אם אתה גאוותם, אתה לא יכול לקבל תורה.